אז שוב שלום וערב טוב, ראינו את האובך, ראינו את מקם הגשם, בואו נתמקד במה שצפוי לנו הלילה ומחר. הלילה יש לנו כמעט הכל, שלג בחרמון, גשמים חזקים לאורך מישור החוף, אפילו חשש מהצפון באזורים האלה, סופות רעמים ומברקים, חשש משיטפונות בנחלי מדבר יהודה, ובואו נראה עכשיו גם את הטמפרטורות שצפויות לנו הלילה הזה, אז הטמפרטורות בהחלט נמוכות, גם הלילה, גם מחר, אלה הטמפרטורות 8 מעלות בלבד, בהרים 13 עד 14 לאורך מישור החוף, האובך יימשך בדרום, שם ייקח יותר זמן עד שהוא ישקע, כי הגשם כמעט ולא מגיע לשם, 8 מעלות בצפון הנגב, 15 מעלות באילת. הנה מה שצפוי לנו למחר, הרוחות מחר יירגעו, הגשם יחלש עד שעות הערב, כבר לא ירד גשם, ובכל זאת במהלך היום ירד גשם מדי פעם בצפון הארץ ובמרכזה. אלה הטמפרטורות למחר. ממש קר, 11 עד 12 מעלות בלבד בהרים, 17 עד 18 לאורך מישור חוף, 19 בצפון הנגב, 22 מעלות באילת, והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. מחר עדיין יום של חורף, למרות שהרבה יותר רגוע ממה שיהיה לנו בלילה, שישי, שבת, כבר עלייה בטמפרטורות, עם רוחות מזרחיות ערות בערי הצפון, ראשון, כמעט אביב, 21 מעלות בירושלים, ובשני כבר שוב ירידה בטמפרטורות. עד כאן, וערב טוב.